של לאה וירונית וגילה. עם התלמידים של אתי, נכון? תגידי להם. חג שבועות. גם נתתי שבג'ון זה. חג הביקורים. חג שמח לכולם. חג שבועות, אנחנו עוד מעט נשמע הרבה דברים על החג. We're going to hear a lot of things about שבועות. Mi budem слышать много вещей по שבועות, אבל חג שבועות זה גם חג הקהילה. מה זה קהילה? קהילה, community, по-русски. общество. общество. כן. מה זה? חיטה. צריך הרבה זרעים ללחם אחד. קהילה של זרעים. צריך גם הרבה קולות. We need a lot of voices לשיר אחד. Нам надо много голоса, чтобы слышать одна песенку. אז אני רוצה שגם האולפן שלנו, הקהילה של האולפן, שרים ביחד שיר אחד. Okay? Давайте спеем все вместе одну песенку. We're gonna sing all together one song. Okay? אולי בלי זה. שומעים? כן. שומעים. אני שרה, אתם שרים. אוקיי? סולם? כן. אני, אתם. ארץ זבת חלב. ארץ זבת חלב. חלב ודבש. חלב ודבש. אני, אתם. אוקיי? רק אני, אחר כך אתם. ארץ זבת חלב. ארץ זבת חלב. חלב
אז ברוכים הבאים לטקס חג השבועות של אולפן בית ארטשטיין. אנחנו שמחים לחגוג יחד את אחד החגים היפים והחשובים של עם ישראל. חג מתן תורה, חג הביקורים, חג הקציר. מתי אנחנו חוגגים את חג השבועות? חג שבועות נחגג ביום השישי של חודש סיוון העברי. החג הוא אחד משלוש הרגלים, שלושה חגים מהתנ"ך שהיו עולים לרגל לבית המקדש. מבחינה היסטורית יהודים היו מגיעים לבית המקדש בירושלים עם מתנות של חיטה ופירות שזה עכשיו נקטפו. אתם יודעים, לחג השבועות יש מספר שמות. חג השבועות, חג הביקורים, חג הקציר, חג מתן תורה. חג השבועות. למה שבועות? חג השבועות הוא חג דתי. התורה ציוותה לספור במשך 7 שבועות את העומר. העומר היה מתנה של תבואה אשר הביאו לבית המקדש. הספירה של העומר התחילה מהיום השני של חג הפסח, החג בו יצאו בני ישראל ממצרים. זהו חג שמח, מלא בריקודים, בנתינה ובתודה. החג נקרא גם חג הביקורים. בחג השבועות זהו גם חג חקלאי. בארץ ישראל נהגו עולי הרגל להביא מתנות לכהני המקדש בירושלים. ביקורים אלה הפירות הראשונים ולומר תודה על השפע. השבוע חגגנו את יום ירושלים. ביום הזה אנחנו הולכים לכותל המערבי ומביעים את הפתקים עם המשאלות והבקשות שלנו לאלוהים. החג הזה
החג הזה הוא גם חג הקציר, כי זה הזמן אשר בו קוצרים את החיטה של הקיץ. החשוב ביותר בארץ ישראל מתוך כבוד לבית המקדש. ליהודים הביאו את שביעת מיני הפירות בתבואה בשם חלק מהמסורת והתרבות של ישראל. חיטה, שעורה, גפן, תאנה, לימון, זית ותמר. ארץ חיטה עם שעורה וגפן ותאנה וגפן ותאנה ורימון, ארץ זית שמן ודבש וגפן ותאנה ורימון, ארץ זית שמן ודבש.
השבועות הוא גם חג מתן תורה. זה היום בו נתן אלוהים את התורה לכל עם ישראל בהר סיני. ויהי קולות וברקים וענן כבד על ההר וקול שופר חזק מאוד. בהר סיני עשן כולו ויעל עשנו כאשן הכבשן וקול השופר הולך וחזק. הקולות ואת הלפידים ואת קול השופר ואת הרעשים. בחג השבועות אנחנו מציינים את מעמד חג סיני, קבלת התורה. זהו רגע שבו עם ישראל הפך לעם. התורה היא לא רק ספר חוקים, היא גם דרך חיים. גם באולפן אנחנו לומדים עברית, כל השנה, שפה, תרבות, מסורת. אנחנו מקשטים את בתי הכנסת בירק. אנחנו קוראים את מגילת רות. בחג השבועות אנחנו אוכלים מוצרי חלב.
לפני הרבה שנים היו שני אחים. האח הבכור היה רווק. האח הצעיר היה בעל משפחה, אישה ו3 ילדים. שני אחים היו עניים. היה להם שדה אחד שקיבלנו מאבא שלהם. שני אחים עבדו בו ביחד. כן, כי הם אהבו זה את זה מאוד. רק אחרי הקציר עשו חצי. אחרי העבודה הם אכלו, שתו, וכשהתעייפו הלכו לישון. לילה אחד אח הבכור התעורר וחשב, לאחי יש משפחה והוא צריך לדאוג להם. למה אני צריך לקבל אותו דבר כמו? לכן הוא קם ולקח מהתבואה שלו ושם אותה לאחיו, ואחר כך נרדם מיד. באותו לילה אח הצעיר גם התעורר וחשב, יש לי משפחה וכשיהיה זקן הילדים שלי יעזרו לי, אבל אחי רווק, מי יעזור לו? למה אני צריך לקבל אותו דבר כמו? לכן הוא קם ולקח מהתבואה שלו ושם אותה לאחיו, ואחר כך נרדם מיד. בבוקר הם ראו שהכל מסביב אותו הדבר, אבל לא אמרו כלום זה לזה. לא. במשך היום שני אחים עבדו קשה מאוד. אחר כך אכלו, שתו, ובגלל עייפות הלכו לישון מהר. בלילה השני שוב עשו אחים אותו מעשה.
שהיה ביום הקודם. שני אחים התפעלו מאוד, אבל לא אמרו שום דבר. ביום הם עבדו יותר קשה. יותר. עד שנרדמו. בלילה השלישי, כשחזרו על המעשה, נפגשו בשדה. הכירו זה את זה ובכו מאוד, מפני שהבינו מה כל אחד מהם חשב. אלוהים ברך את המקום הזה. שלמה מלך ישראל בנה שם את בית המקדש. באות אליי ואומרות לי, לאה, את צריכה לעשות חג שבועות. אוי אוי אוי, פאניקה, פאניקה, מה לעשות? אוי אוי אוי. מורה רונית באה ואומרת לי, מורה לאה, אולי אני יכולה לעשות פרזנטציה. אני אומרת למורה רונית, תודה רבה מורה רונית. וגם יוליה אומרת, יוליה, יוליה אומרת, אני יכולה לעשות גם פרזנטציה? פאניקה של מורה לאה, קצת. כן. ואז בלרינות של כיתה של שרון באות ורוקדות. תודה רבה לבלרינות. ומורת עלייה אומרת לי, יש לי תלמיד, זמר, חזן, כן? הוא רוצה לשיר. תודה רבה לאיליה. ואני מדברת עם סוניה, מנגנת בפסנתר, ואומרת לסוניה, תודה רבה. מי עוד אני לא אומרת? דניאל, טטיאנה ורומא. רגע, יש לי סבלנות. כשאני לא באה לאולפן, מורה שרון, איפה מורה שרון? עוזרת לי, תודה רבה לשרון. וגילה, איפה גילה? מורה גילה. אומרת לי, מורה לאה, יש לי תלמידים מהכיתה של אתי.
דניאל, רומן וקטיה. סליחה, עושים פה תיאטרון, אוקיי? ואני גם רוצה לומר לתלמידים של הכיתה שלנו, כן? מרים, סבטלנה, טניה, סרגי, יוליה, מיכאל, מי עוד? תודה רבה, תודה רבה. ויש לנו גם את פאבל. בלי פאבל אין חג. אז אני רוצה לומר תודה רבה לקהילה שלנו, לקהילה של האולפן, ולומר תודה רבה למנהלות, לבתיה ולענת. אני בלי פאניקה, ואני שמחה כי יש לנו קהילה וחג, אז תודה רבה. ואנחנו יכולים לסיים עוד פעם ולשיר, כן, ארץ זבת חלב ודבש לסיום, אוקיי? ארץ זבת חלב, חלב ודבש, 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 ארץ זבת חלב, חלב, חלב ודבש, ארץ זבת חלב, חלב, חלב ודבש, ארץ זבת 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 חלב, חלב ודבש. חג שמח לכולם. תודה רבה גם ללאה. ורק תיקון קטן, זה הבלרינות מהכיתה של רונית, לא של רונית. אוקיי, תודה רבה לכולם. אחד, אנחנו חוזרים ללמוד ביום ראשון. בסדר? אחרי החג ביום ראשון. עכשיו, היום, אנחנו